אז בעזרת השם נעשה ונצליח, השם עלינו ברחמה וירוויח, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו רזי השם יתברך בנות יקרות, נמצאות הערב יום שלישי, ו' בניסן, חסדי השם יתברך, אנחנו בשיעור תורה כאן ברחובות, תודה לכל הבנות שהגיעו לכאן מראש העין, מרחובות, מחולון, אנחנו נמצאים אחרי ההפגנה הגדולה, אחרי הימים הלא פשוטים שעברו עלינו, ואני חושבת שזה רק ההתחלה. הקדוש ברוך הוא מראה לנו לקראת מה אנחנו הולכים, באמת מראה לנו לקראת מה אנחנו הולכים ומה יכול לקרות, ואני חושבת שזה ימים וזה רגעים שאף אחד לא חשב שזה יהיה. מי היה מאמין שיצאו כל כך הרבה אנשים לרחובות, שתי מלחמה בין הימין לבין השמאל, אגב לא יודעת אם לקרוא לזה בין ימין לבין שמאל, אני חושבת שמה שנלחמים, נלחמים בתורה הקדושה, נלחמים בקדוש ברוך הוא, נלחמים בקדושה של עם ישראל. ואנחנו צריכים להבין שאם אנחנו לא נלחם ביחד, כולנו ביחד, עכשיו תמיד אומרים לי מה תצאו לרחובות אתם אנשים, אישה לא יוצאת לרחובות, אישה נלחמת בצניעות שלה, אישה נלחמת בקדושת המחנה, בתהילים, בתפילה, הגברים נלחמים על ידי התורה הקדושה. אבל בנות יקרות, אנחנו נמצאים במצב, באמת אני אומרת את זה, מי המאמין, אנחנו נמצאים במצב שאם אתם שואלים אותי, כל האמת פשוט יוצאת החוצה. הקדוש ברוך הוא מוציא ומציף את כל האמת. אנחנו לפני פסח, ואיך אנחנו מנקים את הבית לפסח, נכון? יש תמיד בלגן, מוציאים את הכל, את כל הערמות, הכל, לפני שאנחנו מפנים את הכל, לפני שאנחנו זורקים את הכל, כן? אז אנחנו עורמים את הכל בערימה, מציפים את הכל על פני הקרקע. ככה לדעתי, אם אתם שואלות אותי, ככה הקדוש ברוך הוא עושה. הוא כרגע מראה לנו את האמת. הוא כרגע מראה לנו איזה שקר אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בעולם שאנחנו חושבים שאנחנו שולטים במשהו, שאנחנו חושבים שאנחנו יושבים לבטח, אבל האמת והמציאות היא רחוקה מאוד. ביממה האחרונה זכינו לעלות קטע קצר של הרב עוזי משולם זצ"ל, זכותו תגן עלינו, אחרי שהיינו צריכים לשכנע גם את המשפחה ולדבר איתם שהאמת צריכה לצאת לאור, ושדברי צדיקים צריכים לצאת לאור, לא לפחד. לקח לנו קצת זמן, אבל תודה לקדוש ברוך הוא שזכינו והוצאנו את זה לאור, ושם נאמרו דברים לא פשוטים, באמת דברים לא פשוטים, שבאמת שקלנו כל מילה, מה להגיד, מה להוציא, אבל תמיד אני אומרת, שאנשים אומרים לנו תמיד בתגובות, מה אתם מפחידים את העם, ומה אתם מפחידים, ולמה אתם מזעזעים, אבל צריך לדעת שני דברים פשוטים, אחד קודם כל שהשומר אמונים ורבנים נוספים לפני השואה הארורה שהיא פרצה, הם באו והם הזהירו, הם באו והם דיברו, הם באו והם ביקשו. האדמו"ר מצאנז זצ"ל היה יושב בשבת בתעניות. ואומרו לו, הרב, מה אתה מתענה? מה קרה בשבת? אז הוא אמר, מראים לי מהשמיים מה הולך לקרות לפני שואת אירופה. מראים לי מהשמיים מה הולך לקרות. אז אותו דבר בנות יקרות, השומר אמוני, וכמה רצו לרבנים ודיברו ואמרו, תזהירו את העם, תזהירו את העם, כי חס ושלום הולכת להיות שואה. הולכת להיות שואה, זה הולך להיות לא פשוט, השם ישמור, יהרגו את כולם, יכניסו למשרפות, עכשיו הם לא האמינו, כי מה הם אמרו? הם נאורים, הם חכמים, לא יכול להיות, הרי גם שהם שרפו את הילדים בתאי הגזים, אומרים שהשמירו עוד את המוזיקה של וגנר, הם מתורבתים, גם שהם העבירו תינוקות מאחד לשני, זה בבקשה ותודה רבה, הם לא שכחו את התרבות שלהם, אבל בנות זה חיצוניות, ואנחנו היום נמצאים בדור שהוא חיצוני, והקדוש ברוך הוא הולך להראות לנו את האמת, להציף את האמת החוצה, ואחד מהדברים שאני חושבת, גם שאני חזרתי בתשובה ואני הבנתי את זה, שאחד הדברים הכי קשים בעולם זה להתפקח, זה דבר שהוא כואב, זה דבר שהוא מאוד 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 כואב, זה דבר שהוא לא פשוט, אבל אנחנו הולכים לעבור תהליך של התפכחות. הקדוש ברוך הוא הולך לפקוח לנו את העיניים ולראות מי באמת היום במדינה שולט עלינו. אנחנו היום השמענו את הזעקה של הרב עוזי משולם זצ"ל, שהוא דיבר באמת והוא סבל. אני אישית לא כל כך מכירה את הסיפור, אני מכירה כן את את הקהילה שיש להם, אבל בכל זאת בנות יקרות שם צעקה שנאמרת, צעקה שנשמעת, ואנחנו צריכים להתעורר, כל אחד במישור הפרטי, כל אחד במישור הלאומי בכלל.
אז רבנים באו וצעקו ודיברו ואמרו הולכת להיות שואה, התשובה שהם קיבלו אנחנו לא רוצים להפחיד את העם. וזה בדיוק מה שקורה היום, אומרים לא רוצים להפחיד את העם, אל תפחיד את העם, לא יקרה שום דבר, לא יקרה שום דבר. והלוואי ואנחנו טועים, הלוואי ואנחנו, ואני טועה, אני אומרת לכם בכנות, צריך שאנחנו כולנו נתעורר. וכל אלה, אני נותנת כאן תשובה לכל אלה שאומרים, למה את מפחידה, ולמה את מדברת ככה, ולמה ואיך, והכל באהבה, והכל באהבה. אז תמיד אני נותנת את הדוגמה הזאת, נניח ואנחנו עומדים עכשיו מול 6 מיליון, מול 6 מיליון שיש לנו 10 דקות להזהיר אותם. יש לנו 10 דקות אחרונות להזהיר אותם לפני שהם נכנסים לתאי הגזים. יש לנו 10 דקות אחרונות להזהיר אותם. האם ב10 דקות האחרונות האלה היינו אומרים להם, מדברים איתם באהבה, ברכות, או שהיינו צורכים מהלב ומהנשמה, ואומרים, תברחו, תיזהרו, אתם הולכים להישרף. זאת השאלה שנשאלת. אז אם היינו צועקים, אז איפה האהבה פה? אבל רק שתדעו לכם, שאדם בא ואומר את האמת, זאת האהבה הכי גדולה בעולם. שאף אחד לא יעבוד עליכם, שאף אחד לא יטעה אתכם, שמי שיגיד לך את האמת, תיזהר, זה גיהנום. מי שיגיד לך את האמת, תיזהר, אתה הולך חס ושלום להישרף. מי שאומר לך את האמת, תיזהר, זה ערב רב, אנחנו בגלות של הערב רב, זאת הקליפה הכי קשה שיש לבדות. למה? כי הוא בא לך עם חיוך, הוא בא לך עם נאורות, הוא בא לך עם תרבות, הוא בא לך עם תואר ראשון ותואר שני ותואר שלישי והשכלה ו... כהנה וכהנה, בנות יקרות, וזה הפחד הכי גדול שיכול להיות. ואני היום רוצה לבקש מכל אחת ואחת מכן, שאנחנו נבין שאנחנו לא הולכים לימים קלים, אנחנו לא הולכים לימים פשוטים, אנחנו צריכים להחזיק מעמד, נאמר, אלו הולכים בחושך יראו אור גדול, אנחנו צריכים להחזיק מעמד, אבל מי שרוצה להחזיק מעמד היא צריכה להבין שהיא צריכה לעשות מעשה, היא חייבת להתחיל את כל עבודת השם שלה ולשמור על הקדושה שלה ברצינות. אין יותר לפסוח על שני הסעיפים, אין דבר כזה. אומר לנו הרי הקדוש על הפסוק בתהילים, טרף נתן ליראב יזכור לעולם בריתו. אומר לנו הרי הקדוש, הקדוש ברוך הוא זוכר את הברית, את שמירת הברית, את שמירת הקדושה, והוא מבטיח שמי ששומר את הקדושה שלו, מלכות אדום לא תיגע בו. מי שישמור על הקדושה שלו, בנות, נאמר לנו בפשטות, הנותר בציון קדוש יאמר לו. זה הולך להיות ברור. תבינו טוב, הקדוש ברוך הוא חוצה את העם שלנו לשניים, למה? מי לשם אליי, זה הכל. מי שאיתי, יהיה בצד הנכון. מי שלא איתי, יילחם בתורת השם. כפשוטו, בנות יקרות, אנחנו צריכים לבחור צד, להבין איפה אנחנו נמצאות. או עם הקדוש ברוך הוא, שזה אומר לבחור בקדושה, בקדושת המחנה, כי את צריכה להבין מתוקה, שאם את בוחרת ואבא שבשמיים, את לא יכולה להגיד אני בוחרת בו רק בלב. עבודת השם היא בפועל והיא במעשים, אין מה לעשות. וזה אומר שאנחנו צריכים לשמור כולנו על קדושת המחנה. השומר אמונים אומר ששואת אירופה, תבינו טוב, היא קרתה בגלל הפריצות. תבינו טוב, הרי זה חורים, זה חורים בהגנה של עם ישראל, אין מה לעשות. והבנתי שהיום הרב בוגנים, שלחה לי מיכל, שהיום הרב בוגנים, השם ישמרו וחייהו, שלח הודעה, פשוט, בתקשורת החרדית, בעיתונות החרדית, הוא אמר במפורש, שכל הצרות, כל הפיגועים שיש לנו היום, זה אך ורק בגלל הפריצות. אך ורק בגלל הפריצות. אז נכון, אנחנו נגיד מהיום עד מחר, אנחנו נלטף את עצמנו, ואנחנו נגיד שאנחנו צדיקות, ואנחנו נפלאות, ומאוד מאוד קשה לנו, אבל את צריכה לדעת, אם את רוצה להינצל, אם את רוצה לצאת מהימים האלה באמת, באמת, לצאת בראש מורם, לצאת מהימים האלה בחיים, לצאת בשמחה, לצאת באמונה, את צריכה להבין שאת חייבת לעשות צעד. אין מה לעשות, אי אפשר יותר להיות דתי בלב. אומר לנו הרי הקדוש, טרף נתן ליראב, יזכור לעולם בריתו. הקדוש ברוך הוא זוכר, הקדוש ברוך הוא זוכר את שמירת הברית, ומלכות אדום לא תיגע בבן אדם. היא לא תיגע, בנות, גוג ומגוג, אנחנו כפסע במלחמת גוג ומגוג. כל היום יש רחמי שמיים וצדיקים מתפללים,
אבל אנחנו רואים שאנחנו כל הזמן מתקדמים לעבר המטרה הסופית. מי היה מאמין שככה יצאו לרחובות? אני ראיתי בארצות הברית מאות אלפים ברחובות הצועקים עם ישראל חי, זה קידוש השם, תודה לקדוש ברוך הוא. אבל מה היה אתמול בירושלים? תבינו לי, איפה נשמע דבר כזה שעוצרים את כל נתיבי איילון? איפה נשמע דבר כזה? אנשים זורקים בלוקים? אתם יודעים איפה זה יכול להיגמר? אני לא יודעת להבדיל מערב רע ומי לא, אבל תבינו, זה קליפה קשה, זה קליפה לא פשוטה בכלל. אנחנו נבין מהאויבים האמיתיים שלנו. וזה לא הולך להיות פשוט, אנחנו חייבים להחזיק חזק, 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 בנות יקרות, הקדוש ברוך הוא צועק, הקדוש ברוך הוא מותח חבל, שהוא אומר מי לשם אליי, זה הכל, את צריכה לבחור צד. ולבחור צד זה התורה הקדושה, לבחור צד זה להבין שאני לא יכולה יותר לפסוח על שני הסעיפים, לבחור צד להבין שאני קופצת למים, אני קופצת למים, אין מה לעשות, מה זה לקפוץ למים? ואומר קדושת המחנה, קדושת המחנה, די לזלזל, די לזגזג, די להיות יום ככה ויום אני ככה, ויום אני ככה ויום אני ככה, אנחנו לפני הקיץ ואני לא יודעת לאן אנחנו הולכות, באמת אין לי מושג לאן אנחנו הולכות. יש נשים שפתחו עסקים של ביגוד וכאלה, אז הם כל מה מבקשות ממני את חוות הדעת לגבי הבגדים, האם מותר למכור את זה, מותר מטפחת כזאת, אם מותר, אני אומר לכם, 90% אני מוחקת, 90%, אסור לבוא את הדברים האלה. ועוד היא קוראת לעצמה חנות חרדית, ואני משתוממת, אני אומרת, מי ריבונו של עולם ממציא את האופנה הזאת? כאילו, אם מה נראה לך שאת תבואי, את יכולה להינצל עם כל הגבהים האלה, עם כל הפאות שלך, עם כל החצריות הצמודות, עם כל הצבעים המזעזעים האלה, מתוקה שלי, אם השם הוא האלוקים, לכי אחריו. אם יש לך ספקות באמונה, וזה בסדר, אם יש לך ספק, יש נשים, אני אומרת, יש ילדים חרדים, יש להם שאלות של חילונים. אם יש לך ספקות, לכי לסמינר. אם יש לך ספקות, לכי לשיעורים מתאימים, תבדקי, תחקרי. אבל אם אין לך ספק שהקדוש ברוך הוא האלוקים, לכי אחריו. לכי אחריו, תקפצי למים, קשה לך, תתפללי על זה. בנות, אנחנו תבינו, אנחנו חס ושלום, אני פחדת להתבטא. אני אומר לך בכנות, אני עשיתי התייעצות עם העורך. ואמרתי, תשמע, אני מפחדת להגיד את המילה שואה, אני אומר לך בכנות, אני מפחדת להגיד את המילה הזאת, זה, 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 זה צער גדול. זה צער גדול, אבל תבינו, הנבואות הן לא פשוטות. הן לא פשוטות, אנחנו לא נתעורר, ויפה שעה אחת קודם, ונתעורר באמת ממקום שאנחנו עוד יכולות להתעורר, לא שעושים לנו אקדח ברקה, שאנחנו נתעורר עכשיו. עכשיו נתעורר. אני אומרת לכם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו דוגמית. תבינו, שרצו לסגור את התחנות דלק. אתם מבינו, תחנות דלק, אתם יודעות מה יהיה? אני תחנות דלק רצו לסגור, אני לא אשכח, לפני שנים, שאמר לי את הרב אמנון יצחק, השם ישמרו וחיה, הוא אמר, תראו לכם איזה מה הולך להיות בפקקים, ביום שחס ושלום, כן, גוג ומגוג. מה, איזה פקקים, אנשים שחזרו מתל אביב. השם נתן לנו דוגמית, שלא תטעו. זה שיש הפוגה עכשיו, שלא תעזבו. זה הפוגה. זה הפוגה קלה, הוא נתן לנו דוגמית. תחנות דלק, קופות חולים, הסגר וכל הקורונה זה רק הטירונות, כן? זה הטירונות שהייתה לנו. בואו נראה איך אתם מתמודדים, סופרים, פתאום. שימו לב איך האליטות שולטות פה, סופרים, מי אתם בכלל שתסגרו את הסופר? זה שיש לך בעיה עם ביבי, תפתור את הבעיה שלך עם ביבי, מה אתה רוצה? תפתרו ביניכם את הבעיות. סוגרים הכל, המדינה סגרת, למה? בגלל שהשמאל לא מוצא חן בין השמאלנים, לא מוצא חן בין משהו, סליחה. סליחה, מה זה שמאל? סמך מהם. כפשוטו. אבל איך אנחנו יכולות לנצח? איך אנחנו יכולים להביא את הניצחון, אתם חושבות? רק על ידי הגברת הקדושה. הגברת הרוחניות. לצערנו הרב, אנחנו לא במצב כזה מזהיר היום, לצערי הרב. היום הרי מי שהולכת בצניעות גמורה, היא נחשבת למוקצה, זה מה פתאום, היא נראית כמו מוסלמית, תגיד, אתה נורמלי, תראי, מה נסגר איתך, את לא מודרנית בכלל. לא מודרנית בכלל. אני שומעת אמהות, רחמנה ליצלן, הבת שלי תלך עם חצאית ארוכה, שוד ושבר, אוי ואבוי, תגידו לי שאנחנו לא בקליפת ערב רב. הם פה, הם חיים ובועטים בתוכנו, ביום אחד. הדבר הכי טוב שקרה זה שסגרו את הקניון.
זה דבר הכי טוב שהיה. זה אני שמחתי לשמוע. רבנית אהוב ערד אמרה לי, תקשיבי, את כל החנויות סוגרים אחת אחרי השנייה בקניון. אמרתי, השתבח שמו לעד, משיח, משיח פתוח בפתח. זה חלק, או, זה לי, עשה לי נחת. אבל תחנות דלק, בתי מרקחת, מה נסגר? תבינו איזה שליטה. אם אנחנו לא נתעורר, איך אנחנו מתעוררות? על ידי שמירת הקדושה והמחנה בנות יקרות, כי הנותר בציון קדוש יאמר לו, בנות, ואני אזכיר מה זה קדושת המחנה, זה אישה שהולכת בצניעות. אם הזכרנו כבר את השומר אמונים, אז אני אגיד לכם מה שומר אמונים אומר, שאישה שהולכת בצניעות שומרת על חלק מהדור, ומובטח לה שהיא תנצל מחיבות הקבר, היא שומרת, היא השמירה והגנה, כל אלה שצוחקים עליה, כל אלה שאנחנו צוחקים על הנשים החרדיות, שהיא נראית, וואי, איך היא נראית? סליחה, לפי השומר האמונים, היא שומרת על חלק, על רוב הדור היא שומרת, היום היורצייט שלו. היא שומרת על חלק מהדור, היא שומרת על כולם, לא צריך טנקים, לא צריך מטוסים, לא צריך קומנדו, לא צריך טירונות, לא צריך כלום. תלבישו את הנשים, זה הכל. הרי מה אמר בלעם הרשע? אתה רוצה לגמור את עם ישראל? מה אתה מתאמץ? עזוב אותך, תוריד להם את המטפחות, שים להם בובואים גבוהים בגובה של סיר ג'חנון על הראש והכל טוב. שים להם, הרי, אני, באמת, אני, סליחה, זה אומנות, סליחה, הם מצליחות לעשות פרח, אני לא יודעת איך עושים את זה, עם עלי כותרת, עם עניינים, משהו. מה הבעיה במטפחת צנועה? למה שכחנו את ההכנעה? מה יגידו שאני נראית כמו סבתא? מה יגידו עליי? שומו שמיים. מה את הולכת? לא יותר כמו האימהות הקדושות. מה לנו ולאימהות הקדושות? הסליחה מתוקה, תיזהרי לעלות לקבר של רחל אמנו. תיזהרי להדליק לנרות. מתי הגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אנחנו אומרים את זה. על מה, על, איך הם גמרו אותנו הקליפה הזאת, אתם חושבים? שהגענו לארץ. קודם כל מה עשו? דבר ראשון, גזרו את הפאות. דבר ראשון. אחר כך מגייסים את הבנות לצבא. אחר כך, שלב שני, מתחילים לקצר להם את החצאיות. זה בלעם. איך אמר רב יגן זצ"ל? בלעם, ראשי תיבות, בנות לכו ימיני. בנות לכו ימיני, זה ראשי תיבות, לכו ימיני. מקצר לנו את החצאיות, מוריד לנו מטפחות, שם לנו בובויים. הוא מחליף לנו את השקר בשקר. בסדר, הדתייה לא רבי תחת זה שהדתייה, אבל תהי דתייה כמו שאני רוצה, דתייה לפי דעתי, תחתי, זה הכל. זה מה שאמר בלעם, רוצה לגמור את העם, קצר להם את החצאיות, תוריד להם את הגרביים, נכון? זה, פסים להם פאות על הראש, ככה תגמור אותם, בקלות אתה גומר אותם. הוא אומר לבלק, עזב אותך, מה אתה עובד קשה? מה אתה עכשיו מכין אסטרטגיה? מה האיראנים עובדים קשה על פצצות אטום? לא צריך. שים להם בוסם, שים להם נעלי עקב, שים להם עגילים ארוכים, שים להם אודם אדום. נגמר הסיפור, אתה מתחיל לעשות חורים בהגנה של עם ישראל. הרי מה זה נאמר? בזכות נשים צדקניות נגאלנו. על מה זה נאמר? מה זה בזכות נשים צדקניות נגאלנו? בזכות כל אלה שהולכות בקניון עם הלקים? לא בזכות נשים עם לק ג'ל נגאלנו, ולא נגאל בזכותם. אנחנו נגאל בזכות נשים שמזיעות למען השם. שנותנות את כל כולם לקדוש ברוך הוא. שבא לה לשים פאה, שבא לה לשים בובו, שבא לה להתקשט, אבל היא לא מעיזה לצאת ככה לרחוב, כי זה לא רצונו של השם. כי אני לובש את המדים של אבא שבשמיים, ואני לא מעיזה לצאת עם חצאית אדומה. ולא מעיזה לשים שסע מאחורה, ולא מעיזה לצאת עם גרביים דקות לרחוב, אני לא מעיזה לצאת עם עקבים. זה בזכות נשים צדקניות נגאלנו, ובזכותם אנחנו נגאל, בזכות הזיעה. שנשים שעושות הכל בשביל צניעות בת ישראל, לשמור על הקדושה, וחם לה. מה אתם חושבים, שלא חם? ודאי שחם לה. אז מה? אבל היא אוהבת הקדוש ברוך הוא. אבל היא עושה את הכל למען עם ישראל. בגלל זה אומרנו שומר אמונים, שהיום היורצייט שלו זכותו תגן עלינו שנתלבש. וזה שומר אמונים בלוט, הוא אמר שהיא שומרת, תבינו, על חלק מהדור, אתם בכלל מבינים את המספר הזה? מה עובר להם תחת הידיים? שלא מוכנה שיהיו לה טיפה מהבשר, גם לא בתוך הבית חס ושלום?
כמה אנשים באות ובוכות לי, הילד ירד מהדרך, הילדה ירדה מהדרך, בתוקה תעשי בדק בית, תבדקי את עצמך. איך הקדושה שלך, איך ההתנהגות שלך, איך הפה שלך, איך הגרביים שלך, איך את ישנה בלילה. אומר הרב אייבשיץ זצ"ל, נקראתי לכם את זה בשיעורים האחרונים, שאומר הרב אייבשיץ זצ"ל, אישה שגם צנועה כל הזמן, והוא מציין, גם בחדר שינה, היא לא תראה את הסמך מן. אחרי 120 שנה הוא לא יתקרב אליה. אתם מבינות מה זה? מה הכוח של אישה צנועה? בכוח שלנו להביא את הגאולה, בנות יקרות. אנחנו הולכים לימים לא פשוטים, ונאמר שזה יצא מתוכנו. זה יצא מתוכנו. אנחנו קיבלנו דוגמית קטנה. השם ישמור מה יכול להיות. השם ישמור לאן אנחנו נגיע. תבינו, בדקה אחת רצו לסגור את המדינה. זה רגע חמש שמיים הוא עצר את הכל. מה אתם חושבים שבאמת ביבי עצר משהו? הרי לב מלכים ושרים ביד השם, לא תיתנו לרגע. לב מלכים ושרים ביד השם. והכל מתחיל רק מהפריצות וחוסר צניעות. כתוב לנו שעל חורבן בית ראשון על נבורזדן, שהוא ידע, תבינו נבורזדן, כשהוא היה גוי, הוא ידע כמה שהקדוש ברוך הוא שונא זימה. שמתוך כך יכולה לבוא לו על אף אחד מישראל רעה גדולה על כולם, ונתן פקודה, גוי, פקד גוי, אז הוא היה גוי, כן? שאף חייל לא יתקרב לאישה בלי נישואים. הנחיה. למה? הוא ידע שאם חס ושלום יש בעיה בקדושה, הלך על כולנו במילים שלי. איך זה יכול להיות? פקד גוי יודע מה שאנחנו לא יודעים? מה שאנחנו לא יודעים? אל תפחידי את העם, מה זה קשור בכלל? 6 מיליון עכשיו עומדים מולנו, מה נגיד להם? הכל בסדר, אתם צדיקים. בסדר, נו, אז. אבל תיזהרו, אתם הולכים למות. כולכם הולכים לטבח. תחזרו בתשובה. הפתח מילוט של כולנו זה התשובה. הפתח מילוט של כולנו זה התשובה, בנות יקרות, של כולנו. קדושת המחנה, ריבונו, לאן אנחנו הולכים? לאן הולך את החרפה? מה נגיד? מה נאמר? מה נצטדק לפני הקדוש ברוך הוא? הוא הראה לנו את האמת. ואני אומרת לכם, תחזיקו חזק, אנחנו יכולים לגלות דברים לא פשוטים, גם במגזר החרדי. גם במגזר החרדי, הרי כתוב לנו שהרוב זה ערב רב. שהרוב, לא אף אחד יישראל, תבין איפה אנחנו מונחים. שהרוב זה ערב רב, הרוב המוחץ, לצערנו הרב זה ערב רב. אומרת לנו הגמרא, משל, לאישה, שרצה לקחת חומץ מהשכנה שלה, וניגשה אליה הביתה, שאלה אותה, מה שלומך, מה קורך, את מרגישה, אישה חטטנית קצת, אמרה לה, איך השלום בית שלך? אמרה לה, הכל מצוין. התחילה ללחוץ עליה, אמרת לה, מה, בעלך ככה סומך עלייך, והכל טוב ביניכם, הוא מראה לך את הרכוש, את הכל, אמרת, כן, הכל, הכל, והתחילה ללחוץ עליה, לא, בטוח יש משהו שהוא מסתיר ממך, בואי, תספרי לי, תספרי, תשחררי. אמרה לה, אגיד לך את האמת, הכל אני יודעת, אבל בעלי אמר לי שיש חבית אחת שהוא לא מרשה לי לגעת בה, כי יש שם נחשים בתוך החבית הזאת. אמרה לה השכנה, עזבי אותך, הוא עובד עלייך. בעלך אוסף שם כסף בשביל מישהי אחרת. עזבי אותך. התחילה להכניס בספקות, ספקות, ספקות, עד שאותה אישה ניגשה לחבית. אמרה, אם זה ככה, אני אראה לה מה זה. אני אראה לו מה זה, סליחה. הכניס, פתחה את החבית והכניסה את היד, והיה שם נחשים, והתחילו להקיש אותה, והתחילה לצעוק, וצועקת וצורחת, ותום בעלה שמע והגיע ואמר לה, למה לגעת? שאני רוצה לקחת אותך לטיפול רפואי, אני לא יודע מה יהיה עלייך. אמרה השכנה, היא פיתתה אותי. אמר לה, אבל אני אמרתי לך, בזה לא לגעת, לא להתקרב לחבית הזאת. אומרת לנו הגמרא שהנמשל הוא לחיים שלנו. שהקדוש ברוך הוא אומר, יש לך עולם נפלא, יש לך חיים נפלאים, אבל יש דברים שלא נוגעים בהם, תיזהר, זה נחש. תיזהר, זה מוות. קדוש ברוך הוא אומר, תיזהרו לא להתעסק עם הקדושה, תיזהרו, לא מתעסקים.
לא מתעסקים עם שירים פסולים. ואני אומרת לכם שכל הירידה של הנוער היום זה בגלל השירים הפסולים, בגלל הזמרים האלה. היום דיברה איתי איזו אישה, היום. קשרה לה איזו אישה, אומרת לי, מה, למה את לא מרשה לשמוע את השיר הזה והזה והזה? אמרתי, תגידי לי, וזו זמרת חרדית. אמרתי, מה, היא חרדית. אמרתי לה, זה שיש לה מטפחת, זה עדיין לא אומר שהשיר שלה הוא שיר טוב, שיש אוזן של ילד, יכולה לשמוע, אני מצטערת. במקרה הזה זה ילדה, אני מצטערת מאוד. אבל טוב, תגידי לה על מה השיר מדבר, כי אני לא יודעת. תני לי את המילים של השיר, כי אני לא יודעת. אמרת, טוב, איך קוראים לשיר? אני גם לא יודעת. אמרת, אז מה את רוצה? אמרתי, לא, השיר הוא קצבי, אני רוצה שהם יקפצו הילדות. אמרתי, את שומעת את עצמך? גם מי שחילונית יכולה להקפיץ הילדות, מה זה קשור? אבל כל היראת שמיים היא בקול של האדם, והיא נכנסת לתוך האוזן של הילדות האלה. אז מי זאת האחריות? הקדוש ברוך הוא אומר, לשם לא הולכים, לא, תיזהר, לשם אל תלך, תיזהר. תיזהר לא ללכת לשם. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כל כך הרבה אזהרות. הוא מתריע אותנו, חס ושלום, מה נראה לכם? בגלל שהוא נהנה מזה, בגלל שהוא יודע, שם זה נחש. זאת אומרת לילד שלך, תיזהר לא לחצות את הכביש לבד כשהוא קטן, אז חס ושלום את שונאת אותו? לא, כי אתה חלילה יכול להידרס. אתה יכול להידרס. אז הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, תתעסקו בקודש. הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, לא, זרו, תשמרו על העיניים, ותשמרו על האוזניים, ותשמרו על הגוף, ותיזהרו לא להתפתות, ותתרחקו מחברה שהיא לא טובה, ומאכלים שהם לא... תיזהרו, זה מה שאני מבקש. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ימין ושמאל. ללכת אחרי אלוקים אחרים לעובדם, תיזהר, כי בסוף אתה תהיה מסוגל לעבוד עבודה זרה. תיזהר, לא לזוז, לא ימינה ולא שמאלה, תיזהר, תיזהר ותישמר. ואני אגיד את זה עם כל הכאב והצער, ואני יודעת שיש עליי ביקורת בדברים האלה, ואל תיזהרו לפעמים במשפחה. במשפחה, זה עקדת יצחק שלנו, אין מה לעשות, אנחנו חוזרים בתשובה, יש לי משפחה שיכולה להוריד מדרך, לפעמים אנחנו נותנים לסבתא לעשות בביסיטר, אבל הסבתא הזאת מורידה את הילד מהדרך, צריך להיזהר, וכל אחת תעשה את השאלת פוסק שלה, לשים לב, כל מה שלא שייך בקדושה לא נכנס הביתה, אם זה מוזיקה, אם זה משפחה שהיא עושה בעיות, אין דבר כזה, בנות יקרות, תיזהרו, זה עולה לנו בדם. אף פעם אל תגידו ליד הילדים, החילוני הזה הוא צדיק, הוא בחור טוב. כמה אנחנו אומרים את זה? מישהו התיר לך להגיד דבר כזה? מישהו הרשה לנו? אל תגידו ללמד זכות, תפתחו הלכות לימוד זכות. אם את לא יודעת, שבי בשקט. ואני אגיד ואני אציר לפני כולם, שני הילדים הגדולים שלי חילונים, אהבת נפשי, מה זה קשור? מותר לי להגיד משהו שהוא נגד התורה? אסור, בנות. אם אין לך מה להגיד, אל תגידי, מה לעשות? כי אחר כך, כשיגיע גיל 18, אז הבן שלך יבוא ויגיד לך, אמא, אני מוריד את הכיפה ואני עוזב את הישיבה ואני נוסע לתאילנד. למה? אני רוצה להיות חילוני. זה לא, אבל למה, בן שלי? מה, התורה אומרת ככה, והתורה אומרת, סליחה? אז מגיל אפס חינכת אותי דבר פשוט, שחילוני הוא אדם טוב. אז מה רע? אז מה רע, אמא? אני רוצה להיות גם בן אדם טוב כמו מוישה לשכן. את לימדת אותי שזה בסדר, זה לא כזה נורא. שלא תיתו לרגע בנות, אני יותר גרועה מכולם. אני עפר ואפר לרגליים של כל עם ישראל, אבל יש דברים שהם הלכה ברורה. נרצה, לא נרצה, בא לי, לא בא לי, כתוב לנו, לא תסור מכל הדברים האלה. תיזהר, לא ימינה ולא שמאלה. שבאל שאומרים לי, לא, רבי נחמן אמר שלמד זכות על כל אחד. יש תיקון, רבי נתן מדבר על זה בליקוטי הלכות. על מי מותר לדבר ועל מי אסור? רבי נחמן דיבר על אנשים שיש להם יראת שמיים, זה הלכות ברורות. שלא תיתו, אנחנו מלמדים זכות, אבל כלפי שמיה. כלפי שמי על כל יהודי הוא קודש קודשים, הוא טהור. הוא טהור, שלא תיתו, אני לא שוכחת לעולם איפה באתי, זה הכל רחמי שמיים.
אבל זה עדיין לא מתיר לי את הזכות לעבור על ההלכה. אמהות יקרות, אני אומרת לכם, אני מזהירה אתכם במקום של אהבה, תיזהרו, תשמרו על הילדים, תשמרו על הפתחים, כי זה מביא לחורבן גדול מאוד. פתחים קטנים, לא, היא הולכת עם חברה הזאתי, לא, היא הולכת עם חברה, פתאום מגלה של החברה הזאת, יש טלוויזיה בבית. עכשיו, סיפרה לי לא מזמן איזה אימא אחת, שהתקשרה לחפש את הבת שלה. והיא עונה, ענתה מישהי אחרת, אני אומרת, איפה הבת שלי? בוא'נה, היא רואה טלוויזיה בחדר, בית חרדי, אני לא מכירי את המושג הזה טלוויזיה בכלל. אה, מה קרה? איפה היית עד עכשיו? והיא מספרת לי, סליחה, איך זה שאת לא יודעת איפה הבת שלך נמצאת? איפה אנחנו מונחים? שולחים אותם לפה, שולחים אותם לשם, תדעי כמה ילדים יש ברחובות, איזה סכנה יש ברחובות? מי שרוצה לבוא אלינו הביתה, זה לצאת מהבית, בנות סכנה. אדמור מצאן זה אשתו, לא הייתה מוציאה את הילדים החוצה, והיא הייתה עוברת איתם, הייתה אוספת את כולם שלא יהיו ברחובות. סכנה, סכנה, בנות יקרות, סכנה. מצטערת שאני אומרת את זה, לפעמים בית חרדי של חברה יכול להוריד את הילד מהדרך. לפעמים יש מקרים כאלה. למה? כי האמא שם אומרת, תהיה קיצוני. הגזמת, נו, באמת, מה, מחנכים אותך לקיצוניות? ידעתי רגיל, נורמלי. אלה הכי מסוכנים. ערבים, סכין, אתה יודע להיזהר ממנו, נכון? אתה יודע, אני צריך להיזהר ממנו. נסרה לה, צריכים להיזהר ממנו, אנחנו לא נוכל לטעות זעריים, נכון? בידוע. אבל ללכת למישהי שמלמדת הילדה שלי, אל תהיה קיצונית, זה בסדר לדתייה בלב, זה בסדר חצי חצי, זה בסדר תהני, תבלי, תעשי חיים, סליחה. משמיעה מוזיקה שאסורה. תגמור לך על הילדה באיטיות, הרי יצר הרע, תבינו, הוא לא מגיע ביום אחד. הוא אלוף, הוא לא מתייאש. מגיע בקטנה. פותח פתח קטן, קטן, פצפון. סנטימטר, מילימטר בחצאית. זהו. בקטנה. הוא חכם, יותר מאיתנו, שלא תיתור לרגע. חכם. לא בא באגרוף, בום, נוקאוט. לא, בקטנה אני מגיע. בסדר, היא שומעת בשיעור ספורט, מוזיקה, שיעור של... של ההוא ששר עם הכיפה הסרוגה, שר במדומיין הזה שהוא זמר חרדי. וזה משפיע. למה זה משפיע? כי אין לו טיפה של יראת שמיים, כי הוא מופיע במעורב, מה לעשות, וכמה תקלות יצאו משם. ואנחנו נותנות, שולמות המחיר הזה, בנות. למה? כי נרדמנו בשמירה על הילדים, נרדמנו בשמירה על הקדושה. היטלר, ימח שמו וזכרו, אנחנו יצרנו אותו מהעוונות שלנו. לא תתעו לרגע, כל האיסורים שיש לכם נוצרו על ידי העוונות שלכם. אין דרך אחרת לומר את הדברים האלה, אני מצטערת, אני יודעת שהם מתווכחים איתי, רוצים להרביץ לי ברחובות, לזרוק עליי אבנים, בנות מציאות, אין איסורים ללא עוון, הרב עמי בגמרא, לכו תתווכחו איתו. מצטערת. אומר לנו פה, הקדוש ברוך הוא, לא תסור, תיזהר, לא ימינה ולא שמאלה, ללכת אחרי אלוקים אחרים לעבדם, הוא אומר, כי בסוף אתה תהיה עובד עבודה זרה. בסוף אותה חס ושלום תהיה עובד עבודה זרה, תיזהר! יש לנו פוסקים, אנחנו רוצים מדינה יהודית. אנחנו רוצים מדינה יהודית. אנחנו רוצים פוסקים, אנחנו רוצים הלכה, גם אם היא קשה לנו. זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו לא רוצים מדינה של ערב רב, אבא די, סבלנו מספיק. די, הם מזנבים בנו, הם גומרים אותנו. אבל בכוח שלנו לשנות את הכל, אנחנו על ידי הגברת הקדושה והצניעות. אנחנו לא הולכים למקום טוב, בנות יקרות, לא הולכים למקום טוב. הקדוש ברוך הוא תדעו לכם, לא מוותר על מי שהורס את הקדושה ואת הצניעות. לא מוותר, ועל כל האימהות המתייפייפות שאומרות לי, מה, הבת שלי, מה את מהירה לה על הצניעות? אני לא מהירה ברחובות, כן? אבל כשהם שואלים אותי, אז אני תמיד עונה. מה אתם מהירות, והילדה שלי סובלת בבית ספר, כי לא, כי אומרים לה ללכת עם קצר, אז תמיד אני אומר לכם את התשובה הזאת, תשובת מחץ, אם כולם יצחקו עליך בגלל שאת מיליונרית, מה את אומרת, תמכרי את כל הרכוש שלך? בוא נראה אותך, למה פה את כן תעמדי בלחץ החברתי, ופה את לא תעמדי בלחץ החברתי, מה את אומרת? כולם יגידו לך מחר שיש לך אף ארוך, איך תעשי ניתוח מחר? את פשוט רבי נוח, מצטערת להגיד את זה. כשנוח לי, אז אני נכנעת ללחץ חברתי.
כשלא נוח לי, אז אני לא נכנע ללחץ חברתי. אז את עובדת על עצמך שהדתייה, זה הכל. מצטערת מאוד. את עובדת על עצמך שהדתייה. אני מצטערת מאוד, בנות. אבל אנחנו צריכים להחזיק מעמד, אנחנו צריכים לקפוץ למים, צריכים ללכת לארון שלנו ולהוציא את כל הבגדים המיותרים. מי שהיא רוצה, אני מוכנה לבוא אליה בהתנדבות עד הבית לעזור לה בזה. במקרה ו. ואני בכלל לא נכנסת כרגע, אני בכלל למצב של ענישה אחרי 120 שנה, על בית דין של מעלה, על גן עדן, על גיהנום. על אהבת השם, יש אנשים מדומיינים שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא, איך את אוהב את הקדוש ברוך הוא ואת מחטיאה את הבנים שלו? על מי את עובדת? איך את אומרת שאת אוהב את הקדוש ברוך הוא ואת מחטיאה את הבנים שלו? כאלה אומרים לי, לא, מספיק רק לקרוא את זה ומספיק רק לקרוא את זה ותבינו, זה החטאת הרבים, יש מלא אנשים, כותבים, מה פתאום, מספיק לנו לקרוא את זה ואנחנו ניצלים, לקרוא את זה, אין בעיה, אז אני אכף סיגריה, ואם בקיני לחוף הים בשבת, ואני אקרא את מה שאתה אומרת לי לקרוא, ואני אזכה למשיח, למה, מאיפה הבאת את זה? מאיפה הבאנו את הדבר, את הדמיונות האלה? מה נראה לכם הקדוש ברוך הוא מקבל שוחד? קדושים תהיו כי קדוש אני. בנות, רק 20% יצאו ממצרים, אנחנו לפני פסח. רק 20%. אמרו לשם, אנחנו איתך, אמרו לקדוש ברוך הוא, נעשה ונשמע, ואנחנו יוצאים למדבר, אין כלום. אנחנו איתך. לא משנה מה. מה תגיד אנחנו עושים? גם זה כואב לנו מאוד, גם זה מוריד ממני דמעות, אבא. אתה רוצה מטפחת צנועה, נשים מטפחת צנועה. אתה רוצה חצאית ארוכה, נשים חצאית ארוכה, ותצאו בדמיונות האלה. אין דבר כזה חצאית רחובית. אומר לנו רבי ישמעאל בגמרא, למה משכן דומה? למה משכן, למה בית המקדש דומה? לאישה שמהלכת בשוק ושיפוליה נגררים אחריה. אין דבר כזה רחובית. אני אומרת לכם, מי שיעיז לגעת בקדושה של בת ישראל, ותאמינו לי, בנות יקרות, אני באתי מ-50 שערי טומאה. אין אדם בעולם הזה שיודע ומבין מה זה טומאה. אני לא רוצה לגרום לחלישות הדעת, אז אני לא מספרת לכם את הדברים. אני יודעת מאיפה באתי. זה הכל, תבינו לי, בנות יקרות, החטיאו אותנו, לימדו אותנו שבאנו בקופים. גזרו לנו את הפאות. גמרו אותנו, בנות. גמרו אותנו. לצערנו הרב, עד היום. ולצערנו הרב, גם בתוך המגזר החרדי אומרים לנו את הדברים. יש היום מנהלות בית ספר שמעיזות להחזיר את הילדות הביתה, תקצרי את החצאית, היא ארוכה מדי. לא תגידו, הולכת עם חצאית עד הקרסול, כן? רחמנא ליצלן, חצאית עד אמצע השוק, אוהב שומו שמיים, שואה. אין לך פחד מהשם? כנראה שאין לנו מספיק פחד. כנראה, אין לי תשובה אחרת. אבל כנראה שאין לנו מספיק פחד. בנות. אנחנו רוצים מדינה יהודית, אנחנו רוצים הלכה, אנחנו רוצים אהבת השם, אבל מי שאומר שהוא אוהב את השם צריך להוכיח במעשים ולא בדיבורים. די להיות שחקנים, די להיות מזויפים, די, מספיק, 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 בנות. מספיק להיות מזויפים, אם השם הוא אלוקים, לכו אחריו. אמרנו הרי הקדוש, שמי שישמור על הקדושה לא תפגע בו מלכות אדום. יש לנו הבטחות, בנות, למה אתם מבטרות? למה, ריבונו של עולם, למה אתם מבטרות? למה אנחנו מבטרות על הילדות שלנו? אני אומרת לכם, יש אמהות כועסות עליי, למה אני מלמדת הבת שלה ללכת בצניעות? כי הבת שלה בבית אומרת לה, אמא, הרבנית אמרה שכמו שאת לבושה, את צריכה להאריך את החצאית. היא אומרת, תגידי לי, איך את מעיזה להגיד, איך הבת שלי מעיזה להגיד לי איפה אני לא בסדר? הנה, הבת שלי פה עלי תעיד, שיש לי ספק לגבי הצבע של המטפחת שלי, אני באה אליה, ילדה בת 10. עלי, מה את אומרת, זה צנוע או לא? אם היא אומרת לי לא, באותו רגע זה יורד. מה זה האגו הזה? לא, הילדה שלי אמרה לי שזה לא צנוע, שאני צריכה להאריך את החצאית. תגידי תודה שהיא מאירה לך את העיניים. מה זה האגו הזה?
ריבונו של עולם, לאן הגענו? ועוד אם מתווכחים איתי. את לא תלמדי אותה צניעות, ילדה קטנה. ואתה, מה ילדה קטנה? היא בתשע. מתי תלמדי אותה? על פי שולחן ערוך מגיל שלוש, היא חייבת ללכת בצניעות. לא תיתנו לרגע. ואם אתם חושבות שהאישה הזאת, האם אתה לא תיתן את הדין, יש לכם טעות. יש לכם טעות. היא תיתן את הדין. היא תיתן את הדין. לא תקרות, אין מה לעשות. אין דרך לייפות את הדברים. תקראו את השומר אמוני מה שהוא מדבר. זה פחד פחדים. איזה דברים. והיום הנוער, לאן הוא מתדרדר? אמא! יודעים מה החלק הכי גרוע? שאלה שנותנים מוסר, לצערנו הרב, צריכים להתנצל. נשים רבות איתי בשיעורים. בודי, תגידי, מאיפה הבאת הדברים? היא אומרת לי, תגידי, מאיפה הבאת הדברים האלה בכלל? נותנת לה מקורות, אורחות צדיקים, שבט מוסר, זה. סליחה, אף אחד לא לימד אותי את זה. אני לא מאשימה אותה. אבל תביא לה כמה עבודה, יש לי בנה שנותן מוסר, לרב או רבנית, זה פחד פחדים. למה? אני צריכה לתקן אחורה. הרי בראש העין, היה לנו אחד הוויכוחים הגדולים, היא תליה פה תעיד, אחד מהשיעורים הראשונים. תשמעי שהיא, מה זה התווכחה איתי? ויכוח נוקב מאוד. אמרה לי, מה פתאום? אין ענישה בשמיים, אין דבר כזה, אין פה, אין ויכוחים, צעקות, ציפי, את עוד לא היית. את קטנה עוד, נשמה. מי שעוד עם מכנסיים, היא התווכחה, שעגות. בחיים שיעור שלי לא מתפוצץ, זה פעם ראשונה שאני נתתי שיעור להתפוצץ. ראיתי שאני לא יצאתי את הראש עד הסוף. אמרת, את המילה שהתורה אמרת, אמת, אמרה לי כן. זה אין לי ספק. אבל יש לי ספק בענישה, וכל מה שאומרת את מדומיינת. שאלה אין בעיה. אמרתי, תליה, תביא לי ספר דברים. תכי לי פרשת כי תבוא. התחלתי להקריא לה רק את הפסקה הראשונה של הכללות. מה קורה? מי שמכעיס את השם. סגרתי את הספר בבת, היה לך 4-5 פסוקים. אתה רוצה שאני אמשיך? אמרה לי לא. שתקה. שתקה. אני אומר לכם, אל תאמינו לי. תפתחו את הספר. תפתחו את ספר דברים. יש נשים קוראות לי כל היום ספר דברים. ואת עדיין עם ג'ינס? את עדיין עם ג'ינס, ממי? צדיקה? למה? אני לא דברת על זה שמישהי חזרה אתמול בתשובה. ממש לא. זה תהליך, זה לא ביום אחד. אבל בואי, תהי בתנועה. תהי בתנועה, תתקדמי. בנה, תבינו טוב, הקדוש ברוך הוא מציף את כל השקר החוצה. איך אפשר להחזיק מעמד? זה רק להחזיק חזק באמת. להחזיק חזק באמת. האמת זה הקדוש ברוך הוא, זה אמת אבסולוטית. הרי דקה אחרי שמשיח צדקנו יבוא, אנחנו נבכה. הכל מה שלא עשיתי. כמו שיכלתי לעשות ולא עשית, כשהוא יגיע, כבר לא תהיה בחירה לאדם. לא תהיה, אין בחירה. למה? כי הכל גלוי, עכשיו אתה יודע, אז מה אתה חכם? כמו שבאדם אחרי 120 שנה טוב, עכשיו אני אחזור בתשובה, אני רואה שבאמת הדוסים צדקו. אני רואה שיש דבר כזה, באמת גיהנום. באמת לא עבדו עליי. זה לא, וואי, באמת נכון, וואי, השם באמת, וואי, את באמת פה. את באמת קיים. טוב, אז אני אחזור בתשובה. מה, מה הטעם? לחזור בתשובה בחושך, זה הטעם. זה הטעם, לחזור בתשובה בחושך. אם אנחנו לא נתעורר, בנות יקרות, אני לא רוצה לחשוב מה עלה אנחנו הולכים. כמה פעמים אני אגיד לכם שהיטלר עלה לשלטון בשנת 33, 6 שנים, עד שנכנסו לגטאות. למה לא התעוררתם בשש שנים האלה? כי חשבתם שהם נאורים. לא, הם לא יעשו לנו את זה, מה פתאום. בואי. מדברת על דוקטורים, מדברת על פרופסורים, על מרצים באוניברסיטה, מדברת על אנשים, בואי, נו, אין אנשים עם קולטורה, תורבתי, שומעים קונצרטים, אלה ירצחו אותך, עם הכינור ביד, נשמה. האם הכינור ביד ירצחו אותך? בנות, אנחנו צריכות להתעורר, אנחנו, אני אומרת לכם, מי שיחזיק חזק בקדושה, השם יראה לנו, זה לא ביום אחד, בשעה אחת אפשר לסגור את המדינה. שעה אחת אפשר לסגור את כל המדינה. תחנות דלק, בלגן, שנייה אחת.
שנייה אחת. השאלה היא איפה זה תופס אותנו. באיזה נקודה? אל תחכו. אל תחכו לשבר. אל תחכו לסגר הבא. אל תחכו לבלגן הבא. אל תחכו, בנות יקרות. אני אומרת לכם, אל תחכו. אל תחכו, תתחזקו. הדרך היחידה שלנו להינצל, הדרך היחידה שלנו לנצח. זה רק על ידי הקדושה. ונותר בציון קדוש, יאמר לו. אתה תהיה קדוש. רבי שמעון כמה דיבר על התקופה הזאת. כמה ערב רב, אז ישלטו בנו. אבל אנחנו צריכים להגיד די, לא עוד. אנחנו נלחמים רק בדרך אחת. בדרך של קדושה, של הגברת הקדושה, של הצניעות, של הבדים. להתלבש, בנות ישראל, להתלבש. שום דבר לא יתקרב אליכם. שום נגע, שום מחלה, שום צרה, כלום, תתלבשו. תפסיקו לפחד להיות יהודים. אני יהודייה. ואני מתלבשת כמו יהודייה. ואני מתנהגת כמו יהודייה. כי יש לי אמא שקוראים לה רחל. יש לי אמא שקוראים לה שרה ורבקה ולאה. ויש לי אבא שקוראים לו אברהם. ואני לא מפחדת מאף אחד. אני הולכת עד הסוף. תאמינו לי, לא צריך לפחד מערבים. לפחד מערב רב שבתוכנו. שולחים זרועות לכל הכיוונים. תיזהרו בנות ישראל היקרות. אני אוהבת אתכם אהבת נפש. רק השם יודע כמה אני אוהבת אתכם. כמה אני מתפללת. ואני אומרת לכם. אם את אומרת שאת אוהבת השם. תוכיחי במעשים ולא בדיבורים. אם השם הוא אלוקים לכו אחריו. אנחנו לפני ימים לא פשוטים. אנחנו צועדים לעבר הגאולה. אבל הדרך לגאולה היא לא פשוטה. היא לא פשוטה. רחל אמנו נקברה על אם הדרך ללמד אותנו דבר אחד. כי רחל אמנו מייצגת את הגאולה. ללמד אותנו דבר אחד של הדרך לגאולה היא לא פשוטה. אבל אם היא תהיה קלה, ואם היא תהיה בעזרת השם מועילה הדרך הזאת, זה רק בידיים שלנו. כי בזכות נשים צדקניות נגאלנו, ובזכותם, בעזרת השם, נגאל. בזכות הבדים, החצאיות הארוכות, השרבולים הארוכים, בנות צבעים, אני מתחננת. די לצבעים שיש, שלא יעבדו עליכם. די, די לאופנה. בת ישראל היא מעל האופנה, היא מעל המודרניזציה. אמרתי לכם, מודרני זה אותיות מורד. די. אנחנו בדרך לגאולה, בואו שאף יהודי לא יפספס, ששערה אחת מראשו שאף יהודי לא תיפול. אבל הכל מתחיל ונגמר בנו, בנות ישראל. יהי רצון שנזכה בחסדי השם יתברך כולנו לגאולה ברחמים, אמן, כן יהי רצון.